טוקניזציה. מה זה טוקניזציה? בעתיד הקרוב, כל מה שיש לכם הולך להפוך להיות בטוקניזציה. טוקניזציה של נכסים, טוקניזציה של רכבים, טוקניזציה של דירות, טוקניזציה של אומנות, טוקניזציה של כל מה שיש. מה זה טוקניזציה? אז למי שלא הבין, בעתיד הקרוב, כל מה שיש לכם, כל מה שיש לנו, הולך להיות על הבלוקצ'יין. כל הבעלות על דברים הולכת להיות על הבלוקצ'יין. זה הולך להיות שקוף. זה העתיד. אז מה זה בעצם? טוקניזציה זה לקחת נכס שהוא אמיתי, שהוא ממשי, ולתת לו בעלות או ייצוג דיגיטלי, טוקן על גבי הבלוקצ'יין. וזה מאפשר לנו כמה יתרונות. אחד, זה נותן לנו את האפשרות להשתתף כקבוצה בבעלות על נכס. לדוגמה דירה, לא חייבים שיהיה בעל דירה אחד או שניים או שלושה כמו שיש היום, אלא אנחנו יכולים להיות 1,000 או 2,000, כל אחד עם חלק קטן מהדירה. זה מאפשר לנו לסחור בנכס 24/7, בלי להיות תלוי בבורסות או בשעות פעילות של אנשים כאלה ואחרים. וזה מאפשר לנו גם להשקיע בנכסים מסוימים בלי הון ממש ענק. תדמיינו שהדירה שלכם היא טוקן, ואתם יכולים למכור 10% ממנה לאיזשהו משקיע בסין, או לשעבד אותה לבנק, הכל בלחיצת כפתור. ומה שזה אומר בעצם, זה שבעלות חלקית שווה נזילות. אבל יש כאן גם קאץ'. מי שבעצם שולט בבלוקצ'יין, הוא גם שולט על הנכס שלכם. זה כבר לא רק חופש, זה גם שליטה. אז כן, טוקניזציה זה העתיד של השקעות ונכסים. למי שזה לא ברור, תתחילו להתעורר, כי לשם זה הולך. השאלה היא לא מתי זה יקרה, אלא מי יחזיק את המפתח. מי התשתית שתהיה הבלוקצ'יין לטוקניזציה של כל הדברים האלה. ומי שיעשה את זה, יעשה הרבה מאוד כסף. תרשמו לי בתגובות מי לדעתכם הולכת להיות התשתית של כל הטוקניזציה. אני אומר לכם, תפסיקו להחזיק כסף בצד. למי שלא הבין כמה שוחקים לכם אותו, שיסתכל בסרטון הקודם. ושוב, זה לא המלצה לפעולה ולא ייעוץ פיננסי ולא קריאה לפעולה. אני נותן לכם פה את דעתי, אבל אני אומר לכם, תתעוררו, בשנים הקרובות קורה תהליך שלא קרה אולי בימי חייכם. אתם הולכים להתעורר בגיל 50, בגיל 70, בגיל 80, להסתכל 10 שנים אחורה או 15 שנה, ולהתחרט על זה שלא עשיתם פעולה, על זה שלא עשיתם מעשה. ואני אומר לכם, חרטה זה אחד הדברים הכי קשים שאפשר לחיות איתם. אל תהיו מאלה שיסתכלו אחורה ויתחרטו ויגידו, יאללה, למה לא עשיתי את זה? קחו את עצמכם ואת החיים שלכם בידיים. אל תחכו שהמדינה תעשה את זה בשבילכם. אנחנו ממש בפתח של העל סיזן הקרוב. אנחנו רואים את הדומיננטיות של ביטקוין כבר יורדת, היא כבר באזור ה-57-58%. זה ממש בפתח. השבועות הקרובים הולכים להיות דרמטיים, והולכים להיות לנו עליות יפות. ותזכרו, ידע זה כוח.